היום זה לא רק אזכרה של מורה נוער בחויטה, זה גם אזכרה של האדמו"ר ביוסף יצחק מלובביץ', גם אזכרה של המקובל הגדול רבי שלום שרעבי. כל אחד יש לו סיפור משלו. ושלום שרעבי היה בחור בתימן, מוכר דברים קטנים שמוכרים לנשים וכדומה. פעם אחת פתתה אותו אישה ערבייה, שאל לבית שלה וימכור לה. תפסה אותו בכוח. אמר, מה נעשה? אמר, הרגע הולך לשירותים, עשה שם איזה חלון, שלוש קומות, ארבע קומות. נפל ממנו, לא קרה לו כלום, הוא ברח לארץ ישראל. ושם הלך שמה, עשה לו מקום בשיבת המקובלים. הוא עשה את עצמו שמש, ואני שמש. שלום, מזרחי של עבי, זה ראשי תיבות שמש. ותגור לזה, מה נשרת אותם? והיה, שומע את דבריהם בקבלה, עושה את עצמו ישן. הם קמים, מסדר ספרים. אם הערת קשור בדבר קשה, אף אחד לא ידע לתרס. הרב שלהם שמור בחיון, בגדלי החיון. אז הוא בערב, אחרי סהורי, אמרו, הנה, מסענו כאן הסבר. מי כתב את זה? כל אחד אמר, אתה כתבת, דקתב אתך. אמרו, אז מי כתב? ובסוף בא לבגדל החיון, אמר, מי שיודע, מי שכתב, חייב להגיד. באה הבת שלו, אמרה לו, אני ראיתי את השמש הזה, הבחור הזה, בזמן שגמרתם את הלימוד, אז הוא לקח את הספר, הוא כתב שם משהו. קרא לו, אמר, אני גוזר עליך, שתגיד לי מי אתה. לחץ עליו, שאמר, אני כתבתי. אתה כתבת, הוא היית משרת אותנו? הפוך, אתה תהיה מנהל אותנו. מאז, כולם קראו לו שמש, קראו לו שמש. וכל המקובלים היום, אולי יש בודדים אחרת, לומדים את התפילה, מתפללים על פי הסידור שלו. והשלישי, רבי יוסף יצחק מלובביץ'. ברוסיה בזמן הגזרות, בזמן הרשעים הארורים האלה, שאין שם לא דעת ולא אמונה ולא כלום. כל יהודי שמניח תפילין וכדומה, לוקחים אותו עד מוות, לוקחים אותו בסיביר. והוא עמד בכוח. נגד כמה יהודים מתבוללים, הוא נתן את השיעורים שלו, מסירות נפש. לקחו אותו שם לכלא. אמרו לו, אתה יודע, יש לנו כאן רובה. הרובה הזה יחזיר כמה אנשים בדעתם. אמר להם, הרובה הזה מפחיד, מי שיש לו אלוה, שני אלוהות בעולם אחד. אני יש לי אלוה אחד ושני עולמות, אני לא מפחד מכם. זה לא פשוט לענות ככה, סכנה, כל רגע אחד מראות. מה נעשה איתו? חסידי חב"ד שמעו את זה, היו שם כמובן, אבל אסור להם להגיד העולם הגדול, אסור. אם יגידו, יהרגו אותם. שלחו מברק לאמריקה, אבא שלנו חולה. אז אמרו, אבא שלנו, זה הרבי שלנו. עשו הכל, שחרר אותו. שחרר אותו ממוות. אמרו, טוב, תהיה באיזה מקום, שלוש שנים סגור. אחר כך ביטלו גם את זה, ביטלו גם את זה, ועשה ביד רמה. במסירות נפש שלו, זכה שיש יהודים רבים ברוסיה שומרים תורה ומצוות. שנזכיר גם אנחנו לראות בנינו ובני בנינו, הולכים בתורה ובדרך התורה. מי כן רוצה?